ולילדה הזאת קוראים שיילה מדיסון, ויש לה את התסרוקת הכי משוגעת בעולם. לא, באמת, הייתם רוצים לקום כל בוקר ולהיראות כאילו עכשיו, ממש לפני שנייה קיבלתם מכת חשמל? אוקיי, מי שאמר שכן, תדעו, אתם אנשים די לא סטנדרטיים. קיצור, שיילה מדיסון. ולהבדיל מהסיפור הקודם, יש לה כל מה שצריך. יש לה רגליים בגודל נורמלי, יש לה ידיים בגודל נורמלי, ואפילו יש לה שיער. אבל כן, השיער שלה קצת פגום. ולא בקטע שהיא הייתה עושה פנים כמו משוגעת, וגם שרפה אותו בהבהרה. לא, היא נולדה עם שיער כזה. שיער יבש, מבולגן, שיער שאי אפשר לסרק אותה. וזה לא סתם מראה מבולגן כזה. כלומר, זה כן, אבל לא רק. השיער שלה נקרא ככה בגלל המחלה ממש נדירה. זה תסמונת של שיער שלא ניתן לסירוק. כן, כך היא נקראת. זו תופעה ממש נדירה וזה לא ניתן לתיקון. כל הקטע שבשיער שלה חסר חלבון מיוחד שהופך שערה לבריאה וחלקה. וזאת הסיבה למה השיער שלה נראה כזה פגום, כי הוא באמת פגום. וכשאמרתי שהתסמונת הזאת היא נדירה, לא הגזמתי. כל הקטע שבעולם, כן, בכל העולם, יש רק 100 אנשים כאלה. אז הסיכוי שלכם לקבל שיער כזה הוא 1 ל-790 מיליון. ומה נראה לכם? האם זה הופך את החיים של שיילה לסיוט? האם זה מקור לדאגות יומיומיות שלה? האם כל בוקר כשהיא מסתכלת במראה, השיער שלה הורס לה מצב רוח לכל היום? אז כן, סתם. ברור שלא. שיילה יודעת שהיא מיוחדת, והיא יודעת להעריך את זה. כן, היא גם יודעת שהשיער שלה נראה לא משהו. היא הייתה רוצה לראות בהשתקפות במראה ילדה עם שיער חלק, שיער בריא. אבל אם זה לא יכול לקרות, מה עושים? בוכים כל יום? מתחילים לשנוא את עצמכם? כמו שאתם מבינים, זה לא יעזור. הרבה יותר מועיל יהיה פשוט לא לשים לב על זה. להתרכז על דברים אחרים. וכמו שהיא אומרת, היא ילדה די חכמה. אם אתם בן אדם רע, אתם תישארו בן אדם רע גם עם שיער יפה. ולהפך, אם אתם תשדרו אנרגיות חיוביות, אם אתם תשדרו אהבה, לאף אחד לא יהיה אכפת מזה איך אתם נראים. וזה באמת נכון.